نار کار بینی بینه. حواسی نبودی ابوی کما بیزرتی. אמר לנה, אין אנט משיחה, פר אלך החי. איך הוא הענה? תצאי ברנש יפה בימים חיים. זה פעם נשאר. אנט מלך יהודאי. ואני מיום נונס דהו מונדו. ודו אנו נטו סו. תסטמונים ורתתי פרבאו. אמנס קוי ורתת המלדיות. פורצ'ו מי המלדיות. וענה אמר לכו. תהבון לארי קו. צלום לרדה פי. אמר די הם תהבון אהבין לכו. Captain. Oh, you're dead.